נמצא איתנו אחד האסטרטגיים, הייתי קורא לו, החשובים ביותר במדינת ישראל, חבר הכנסת לשעבר מר משה פייגלין. שלום לך משה. שלום, שלום. טוב, איך אומרים, הייתי שמח לראיין אותך בעיתות שלום, אבל לאנשים יש הרבה שאלות, ואני חושב שאתה עם הניסיון העשיר שלך ועם יכולת הניתוח שלך יכול לעזור לנו. דבר ראשון, כשאתה מסתכל על הסיפור הזה, כל עם ישראל מסתכל, ולא מבינים מה קרה פה. אמרו לנו שצה"ל חזק, שצה"ל מוכן, שצה"ל נכון ליום קרב, ופתאום מתרחשים פה דברים מדהימים. חמאס מתגלה כמי שמסוגל לאתר את מערכת רואה יורה, לפגוע בים, בעשרות אנטנות כאלה, לשתק את מפקדת האוגדה, לכבוש את בסיס התצפית, לרצוח ולקחת בשבי, רחמנא ליצלן, ואחר כך לחדור בעשרות נקודות, להיכנס ליישובים, לכבוש יישובים, כשהתסריט הזה כבר ידוע מזמן המנהרות. אני לא רוצה להמשיך כי הכאב הוא אדיר. יש לך איזשהו הסבר איך הגענו הלום? כן, ואני מסביר אותו כבר 30 שנה. הייתי אומר שאת כל חיי מאז הקמת זו ארצנו, הקדשתי כדי לנסות ולמנוע את הרגע הזה. ומה שאני הולך לומר עכשיו הוא לא חלילה וחס מתוך רצון להתפאר או לטפוח לעצמי על השכם, אלא בדיוק להפך, ומיד תבין. כל מה שאמרתי ב30 השנים האחרונות, כל מה שהערכתי, כל מה שדיברתי עליו, כל מה שהפגנתי נגדו, כל מה שפעלתי ציבורית בכל דרך אפשרית, התברר השבוע כמדויק להחריד. וכל הגנרלים והמעריכים והאסטרטגיים, מהראשון ועד האחרון, כולל ראש המל"ל צחי הנגבי, שרק לאחרונה הודיע לנו שהחמאס מורתע לעוד 15 שנה, התבררו כחדלי אישים. עכשיו אני לא אומר את זה כדי להתפאר או כדי להתייהר, אני אומר את זה כדי שיקשיבו עכשיו טוב טוב להערכות שלי, למה צריך לעשות ולמה יקרה אם מה שאני אומר שצריך לעשות חלילה וחס לא יעשה. אז קודם כל לשאלתך, למה זה קרה? מתרוצצות עכשיו שמועות על בגידה גדולה, על איזשהו חפרפרת מבפנים, שאני לא יודע מה. זה קשקוש גמור. קשקוש גמור. הסיפור הוא הרבה יותר מהותי. אני מטריע ואני אומר זמן רב שאין למדינת ישראל צבא. אף אחד לא מקשיב. אין למדינת ישראל צבא. כשאתה מרים את המכסה מנוע, אין שם מנוע. אין שם מנוע. יש למדינת ישראל... זה נורא לשמוע את המילים האלה, אבל זה נראה ככה, השאלה היא מה? זהו, הסכמי אוסלו עשו את זה, איך זה קרה? כן, אתה הסברת יפה מאוד, הסכמי אוסלו אכן עשו את זה. הרי כל הקצונה הבכירה של הצבא שובטה כלפי מעלה על יסוד הכפיפות שלה להסכמי אוסלו. אני אספר לך אנקדוטה שכבר סיפרתי אותה הרבה פעמים בעבר. אני ישבתי בוועדת חוץ וביטחון כחבר כנסת מטעם הליכוד, במהלך צוק איתן, מגיע סגן הרמטכ"ל איזנקוט, בסיטואציה חיוורת ביותר לעומת מה שקורה היום, טילים עפים, צה"ל בפנים, כבר חודש וחצי שטילים עפים על תל אביב, והוא בא, ובהתחלה היה לחץ על נתניהו להכניס חיילים, להוציא, מי שזוכרים את הסיפור. ונכנס איזנקוט, כי גנץ שהיה רמטכ"ל, שמר את עצמו מין טפלון כזה, אז הוא לא הגיע, שלח את סגנו, נכנס איזנקוט, ומסביר כמה מנהרות השמדנו, כמה טילים השמדנו, ואתה רואה שתל אביב ממשיכה להיות מופגזת, ויושבות שם כל החברות הכנסת של יש עתיד פחות או יותר בוועדת חוץ וביטחון, לא מבינות דבר מימינן ומשמאלן, הוא בא כדי לקבל אישור לגיוס עוד מילואים וכו'. אמרתי לו, אדוני סגן הרמטכ"ל, שאלה אחת קטנה לי אליך. הוא מסתכל עליי, הם מאוד פחדו ממני שם, מהשאלות שלי. אמרתי לו, תגיד לי בבקשה מי האויב. שאלה אחת קטנה, סגן הרמטכ"ל, תל אביב מופגזת חודש וחצי, ואני שואל את סגן הרמטכ"ל של מדינת ישראל, איזנקוט, כן, עכשיו חבר כנסת, מי האויב?
הוא פער את פיו בתדהמה, פצח באיזה נאום מבולבל וברח. הוא לא ידע להגיד לי מי האויב. איך אתה מסביר את זה? משום שאם אתה אומר שהחמאס הוא האויב, המשמעות היא שכדי לנצח במלחמה, אתה צריך להשמיד את החמאס. אבל אם אתה תשמיד את החמאס, אתה הרי תצטרך להחזיר את המצב בעזה למצב שהיה לפני אוסלו, כי אם אין שם ריבון, אתה חייב להחזיר לשם את הממשל הצבאי, ואין יותר אוסלו, והרי אותו אייזנקוט הגיע לתפקידו על יסוד כך שהוא נאמן לרעיון והגיון אוסלו. אתה יכול להיות אולי עד רב סרן, אם אתה מגלה חוסר נאמנות לטמטום הזה. אז רגע, אז אתה בעצם אומר לנו היום, חברים, חייבים לכבוש את עזה? יש לך היום אין צבא, יש לך היום אין צבא, היות וכל שדרת הפיקוד משובטת להגיון אוסלו, ומשובטת למוסר אוסלו. זאת אומרת, דיברת על כך שאנחנו עם הנצח, העם המוסרי, אנחנו משועבדים לחלוטין למוסר האירופאי, הנוצרי, מוסר אושוויץ של אירופה. מוסר שבעינינו היהודיות הוא מושחת. בואו נשים את זה על השולחן. בעינינו כל מה שהם קוראים מוסרי היום, זה בעצם מושחת, זה שחיתות. אתה מגן על ילדי האויב באמצעות הפקרת הילדים שלך. זה מוסרי, זה יהודי הסיפור הזה. אני רוצה, אבל עוד לא סיימתי לענות לשאלה שלך מה קרה. כן, בבקשה, כן. לא הייתה בגידה, אז מה קרה? צריך להבין שעל פי הגיון אוסלו, לאדמה אין ערך. זה נדל"ן כמו שאמר רבין, כן, פיסת נדל"ן ברמת הגולן, מי צריך את החירבה הזו בירושלים, הר הבית, זה הכל שטויות, זה הכל דמיונות. ארץ ישראל, מה זה ארץ? אנחנו פרגמטיים, נחתוך פה, נחתוך שם, אין שום דבר קדוש. וכשזאת התפיסה, אז צבא הקרקע הולך ומתדלדל, ומדלדלים אותו, הוא לא רלוונטי, והוא במקומו מייצרים חיל אוויר, אנחנו לופטגשפט, אנחנו אחוזים בטכנולוגיה, באוויר, בחיל האוויר, בטכנולוגיה, במודיעין, בטילים נגד טילים, ובסופו של דבר, צה"ל עשה שני דברים, הוא החליף צדק בטכנולוגיה, והוא החליף חיילות בחיילות, מתוך שיעבוד לערכים פרוגרסיביים. כן. כל חיל האוויר נעמד על הראש כדי להכשיר במשך 30 שנה, מאז בג"ץ אליס מילר, 4 טייסות קרב, 4, שגם הן בקושי שרתו. להכשיר טייס עולה יותר מהמטוס, שנבין. כן, כן. עד כמה השתעבדנו לתפיסות הפרוגרסיביות, ואין לי שום דבר נגד החיילות הגיבורות, אני מצדיע לכולן, אבל התפיסה הזאת של לערבב הסרת המחיצה ביום כיפור, הקרב על המחיצה, זה לא רק בתפילה, זה הסרת כל המחיצות, כל הזהויות, כל המהויות, כל הפרוגרס, קדימה צעד אל תוך צה"ל, אז זה מה שקיבלת, צבא שברגע, שהדקירה הקטנה בבלון הזה של הטכנולוגיה, פוצצה את כל הבלון. זה בדיוק מה שקרה, בדיוק. עכשיו, כן, אז החלפת צדק בטכנולוגיה, החלפת חיילות בחיילות, אין לך יותר את אותם קצינים ומפקדים, ואת אותם רמטכ"לים, את הרפולים שששים אלי קרב, כי אתה החלפת חיילות, גברית, כן, גברית, בחיילות. מי צריך את הגולנצ'יקים הללו? יש לנו טכנולוגיה, יש לנו טילים נגד טילים, כן, אנחנו רואים כמה שהכיפת ברזל עוזרת כרגע לתושבי אשקלון ותל אביב. זה מה שקרה. אני ברשותך רוצה לעבור למה שיקרה. אז שנייה אחת, אני רוצה לקחת אותך יותר בצורה ספציפית, כלומר, אמרת לנו, תראו, חייבים לכבוש את עזה בעצם, למוטט חמאס, להגיע חזרה לשלטון על אדמת עזה, שצריך לומר, זה אדמת ארץ ישראל, כידוע, היה ריבון עולם, רבי ישראל נג'רה, הרב של עזה, כל הסיפורים שמציגים את עזה, כאילו זה מאז ומעולם מקום ערבי, קשקוש, אבל אני רוצה לשאול אותך, יש כאלה שאומרים, הרי אני הקטן, שנים רבות אומר, לא יהיה פה שקט עד שלא נכבוש את עזה, קטונתי, אבל אני רוצה לשמוע את ההסבר שלך, איך אתה רואה את היום שאחרי, כלומר, מה אתה אומר, כובשים את עזה, ואז מה קורה, חוזר שלטון צבאי, מה אתה רוצה לעשות עם עזה?
אני מתנצל שאני מתעקש לדבר על מה צריך עכשיו, ולא מה נעשה אחרי שנכבוש את עזה. אוקיי, קדימה, בבקשה. ולמה? כי לכך התייחסתי אין ספור פעמים, רצתי על זה לבחירות, יש לי ספר שלם, יש שם 30 עמודים שמסבירים מה נעשה אחרי שנכבוש את עזה, אתה מוזמן לרוץ ולקרוא שם, אוקיי? לא, יש לי את התוכנית שלי, גם היא כתובה מפורטת. כן, כן, אבל אנחנו פה בשביל לשמוע אותך, משה, בבקשה. אני אומר, אהיה סמוך ובטוח שאני יודע בדיוק מה צריך לעשות, בדיוק מה צריך לעשות. אני אתן לך רמז קטן, 100,000 עזבו רק בחודשים האחרונים, בחצי שנה האחרונה, את עזה. כל מה שהיינו צריכים לעשות, זה לעודד את התהליך הזה, זה הכל. גם שם וגם ביהודה ושומרון. אוקיי, זאת אמירה חשובה. אין שום בעיה, לא דמוגרפית, ולא דמוקרטית, ולא משפטית, אין שום בעיה. הכל בראש ובלב שלנו. אנחנו כל כך השתעבדנו לאוסלו, שהעדפנו לטבול בתהליך המוות האיטי הזה, במקום ללכת אל הפתרון האמיתי. וצריך להבין שמה שאמר לנו לפני מותו, האדריכל של אוסלו, דוקטור רון פונדק, היה אמת לאמיתה, ברגע של חסד, ברגע של כנות, אמר פונדק, אוסלו לא נועד להביא שלום, אוסלו נועד לייצר ישראליזציה של המדינה במקום יהוד שלה. כל הסיפור פה זה מאבק פנים ישראלי, כל הסיפור כאן זה מאבק פנים ישראלי על שאלת מהו האתוס המכונן של המפעל הציוני, היהודי או הדמוקרטי תקרא לו, האוניברסלי. האם אנחנו עולם ישן עדי יסוד נחריבה, וזה אומר שאז אנחנו עם ככל העמים ולכן חייבים את הפרטנר מן הצד השני שיקבל אותנו אל קרבו ויפסיק להצביע עלינו כשונה וכנטע זר. בקיצור, אם אנחנו מסוגלים להיות עם נורמלי, ואז בכל מחיר, כולל כל מחירי הדמים ששילמנו עד עכשיו עבור אוסלו, שווים את זה. אוסלו הוא דת, שנבין, מדובר כאן בדת, ואנחנו מקריבים למולך הדת הזאת אלפי קורבנות כבר 30 שנה, באוטובוסים מתפוצצים, במסעדות שמתרוממות באוויר. לא היה גדר סביב כל גן ילדים ושומר בפתח של כל תחנת רכבת לפני אוסלו. מספר ההרוגים והפצועים וקורבנות הטרור לפני אוסלו היה שליש ממה שהוא היום. לאורך השנים אני מדבר, לא מה שקרה עכשיו שהוא בוודאי כל כולו אוסלו. אני מוכרח, משה, משפט אחד ככה בין לבין, משפט אחד קטן. אני נזכר שהייתי במילואים בדרום הר חברון, ואמרו שבכפר עידנה חושבים שיש שם איזה בית שיש שם אקדח. וזה היה כאילו, וואו, יש פה איזה ערבי שיש לו אקדח, האנשים גדלו לתוך אוסלו היום, לא בכלל מעלים בדעתם, שהיינו פעם בגלקסיה אחרת. אתה מבין מה פירוש? כלומר, היה חדשה מרעישה, הולכים הלילה לעלות על בית בעידנה, בדרום הר חברון, כי אומרים שיש שם איזה אקדח אחד בודד. זה היה המצב אז. תבין שעבור, למולך העבודה הזרה הזאת, של הווה ונגשים את החלום הציוני, יש לומר בכנות, את החלום הציוני של להיות עם ככל העמים, בכל מחיר, אנחנו מוכנים להקריב את מה ששמעון פרס קרא לו קורבנות השלום. כן. והקורבנות הללו, אלו הקורבנות של הדת, שאכפו עלינו, אלו שהתעקשו בכוח, באמצעות אותם קבלני משנה, ערפאת ובהמשך החמאס, להפוך אותנו לעם ככל העמים. עכשיו, נחזור מהרובד ההוא למה קורה עכשיו, ומה צריך לעשות עכשיו. כל מי שעיניו בראשו מבין, שמה שצריך לעשות עכשיו זה להשמיד את עזה. כל אחד מבין את זה. אבל מה שלא מבינים, או לא מבינים מספיק, הוא שמה שהתחולל השבוע הוא לא איזו אפיזודה שצריך לגמור את הסיפור ולחזור לשגרה. מה שהתחולל השבוע הוא דף חדש
בתולדות מדינת ישראל. מה שהתחולל השבוע, אני אומר זאת כך, אם עזה לא תושמד מיד, באופן מוחלט, בלי להמתין לשום דבר, לא לממשלת אחדות, ועם כל הצער והכאב שבדבר, גם לא לחילופי שבויים. כלומר, אם לא יתבצע פה מהלך לפחות בסדר גודל של מלחמת ששת הימים, אם לא יתבצע פה מהלך שמשיב למדינת ישראל את ההרתעה, שמנער מאיתנו את כל אותם כבלים שכבלו אותנו מאז אוסלו ועד היום, שמשדר לכל העולם ואשתו שמסביבנו, קרוב ורחוק, שעם ישראל קם על רגליו, ולא מתכוון להיכנע. אם זה לא יקרה, ואם זה לא יקרה מיד, אז מה שראינו בקיבוץ בארי, יהיה רק הפרומו למה שהולך להתחולל בכל ערי ישראל. בתל אביב, בנתניה, בחיפה, בירושלים, בכל מקום. בכל מקום. זו לא שאלה של אולי נעשה אורנים קטן או אורנים גדול. מהלך מהיר או מהלך קצת יותר רחוק. מהלך יותר מתוחכם בשילוב עם כוחות כאלו או אחרים. לא. אנחנו נמצאים כרגע בנקודת האל חזור. או שאנחנו רוצים להוריש לילדים ולנכדים ולנינים שלנו מדינת ישראל בוטחת, כפי שקיבלנו מההורים והסבים והסבתות שלנו אחרי מלחמת השחרור ואחרי מלחמת ששת הימים ואחרי מלחמת יום כיפור, או שאנחנו רוצים להוריש להם את קיבוץ בארי בכל הארץ, כי אם לא נעשה את מה שצריך עכשיו לעשות בעזה, נמשוך אלינו את החיזבאללה, שיבינו שהכללים לא ישתנו, נמשוך עלינו את ערביי ישראל, שאין שום הבדל בינם לבין ערביי עזה, זה אפילו אותן משפחות, וזו אותה תרבות, בוודאי שנמשוך עלינו את ערביי יהודה ושומרון, ונתחנן לביידן שישלח עוד ועוד נוסעות מטוסים, וחסד לאומים חטאת, וכמה אכפת לאמריקאים ולאנגלים ולאירופה מאיתנו, ראינו לפני 85 שנה, כיצד הקפידו שלא להפציץ את אושוויץ. ואנחנו נקבל כאן מדינה על ברכיה, מדינה מפורקת, מדינה מפורזת, ונקבל כאן את קיבוץ בארי, כי זאת המשמעות. אם אנחנו לא מסוגלים להגן על עצמנו, אז התמונה של קיבוץ בארי זאת התמונה, זה או, אין באמצע. ועכשיו למה שצריך לעשות. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, לאור כל הדברים האלה, ואין ספק. אני רוצה אבל לרדת למישור הכי מעשי, הכי מעשי. אני רוצה לשאול אותך עכשיו לגבי הנושא, שנייה, מילה אחת, מיד תכניס, ואתה, איך אומרים, בתור מרואיין בעל זכויות יתר פה בערוץ, תשיב על מה שאתה רוצה להשיב, בסדר? אני עדיין רוצה לשאול אותך, יש עכשיו דיבור על כניסת מפלגות מהאופוזיציה, שצריך לומר שיושבים שם רמטכ"לים שאחראים למצב הזה, ומדברים על אחדות, כי רגילים לזה שצריכים אחדות פוליטית בשעת חירום, אבל לכאורה, מכיוון שכמו שאתה אומר, אנחנו בנקודת אל חזור, וצריך להשמיד בעצם את כל אויבינו שם בעזה וכן הלאה. אם זה כך, יכול להיות שהאנשים האלה בעצם יכולים היום רק להפריע לממשלה. אולי זה לא הדבר הנכון ללכת על ממשלת אחדות. למה להכניס גורמים שהביאו אותנו עד הלום לתוך השלב שבו צריך לתקן את מה שהם קלקלו, הם וחבריהם? אני אסדר את העניין, אני דווקא שמח על השאלה שלך, ואני קודם כל אענה לשאלה. שלך, בבקשה. אחדות היא דבר חשוב מאוד, אולי הכי חשוב, בזמן מלחמה. אבל אנחנו לא במלחמה. ברגע שראש הממשלה דיבר על השמדת היכולות של החמאס, הבנת שאתה לא במלחמה. זה בדיוק כמו שגנץ אמר, אנחנו צריכים להשמיד את המנהרה, צריכים להשמיד את המשגר,
לא דיבר על להשמיד את החמאס. כל עוד, המשמעות של מלחמה היא השמדת האויב. אני אכניס לכאן אנקדוטה היסטורית. במלחמת העולם השנייה הבינו בעלות הברית שהיא פרצה משום שהראשונה אף פעם לא הסתיימה, וצריך להגדיר מהו ניצחון. כן, לא היה מצעד של בעלות הברית ברחובות ברלין בסוף מלחמת העולם הראשונה, ולכן קיבלנו את השנייה, הם הבינו את זה. ואז הם הגדירו מהו ניצחון. ניצחון, הם הגדירו את זה unconditional surrender, כניעה ללא תנאי, זה ניצחון. ואתה יודע משהו? גם את זה אני לא מוכן לתת להם. אני רוצה השמדה מוחלטת. כי את התמונות שראינו, אני נחרד מהמחשבה שעוברת לי בראש ואני אומר אותה. חסד עשה איתנו אבינו שבשמיים, שהראה לנו את הפרומו הזה. אנחנו צריכים להבין שזה פרומו למה שיקרה בכל הארץ, אם לא תהיה השמדה מוחלטת של עזה. לא ישימו תינוקות מבארי בתוך כלובים של עופות. וואו, אני מוכרח להגיד לך, התמונה הזאת לא נותנת לי מנוח, לא נותנת לי מנוח. ובעזה תישאר אבן על אבן. אשרי שיוחז וניפץ עוללייך אל הסלע, אומר דוד מלכנו. זה מה שצריך. כן, אין ספק, גם כשאתה רואה ברשתות החברתיות, כל הציבור שמה. תקשיב טוב, אנחנו צריכים בעזה דרזדן, אנחנו צריכים בעזה הירושימה, אין צורך בפצצת אטום, אבל זאת התוצאה, דרזדן, סערת אש, לא פחות מזה, לא פחות מזה. עכשיו תקשיב, ומכיוון שאין מלחמה, אין מלחמה, אז הדיבורים על אחדות הם קשקוש. אז זה אחדות בשביל מה? אחדות כדי לא להילחם? אחדות כדי לא לנצח? אחדות כדי לא להציל את מדינת ישראל? אני מאוד מקווה שהאמירה שלך הזאת שהיא באמת... אם הייתה מלחמה, כמו ערב ששת הימים, שמזמינים את בגין להצטרף לממשלה, בוודאי, מבינים, אנחנו במלחמה, על מלחמת קיום, להיות או לחדול, בוודאי שאחדות. אבל האם ההנהגה שלנו מבינה את זה? האם ביבי מבין את זה? האם גנץ מבין את זה? הם לא מבינים את זה. וואו, אני בנקודה הזאת חייב לומר שאני מאוד מאוד מקווה שאתה טועה. הלוואי, אני מתפלל שאתה טועה. משום שאם באמת, אם באמת, אנחנו שומעים את האמירה הזאת, שמענו גם אמירות אחרות, ובאמת, בוא נגיד שאני לא חושב שיש אזרח ישראלי שמוכן לשמוע על פחות ממלחמה. אני שומע חברי כנסת טובים, יקרים, אני מקשיב לראש הממשלה, למי שעומד בראש. אני לא שומע מלחמה. אני שומע שהוא צועק, אנחנו במלחמה, ומבין שהוא מתכוון לבדיוק ההפך, מתוך הפירוט של הדברים. עכשיו אני רוצה לומר לבנימין נתניהו, אולי דרך השידור הזה, שאנחנו נמצאים עכשיו בשעה אפלה. אנחנו נמצאים בשעה צ'רצ'יליאנית, שעה אפלה. ובנימין נתניהו צריך להחליט אם הוא רוצה להיזכר לדורות כצ'רצ'יל או כצ'מברליין. זו השעה שלו. נתניהו הוא מעריץ של צ'רצ'יל, הוא איש עם תודעה היסטורית, בוודאי. הוא סיפר שהוא מעריץ של צ'רצ'יל. כן. ובכן, נתגלגלה לידיך, אדוני ראש הממשלה, השעה ההיסטורית הזאת, שבה מתברר אם אתה דוד או שאול, אם אתה המכבים או המתייוונים, אם אתה צ'רצ'יל או צ'מברליין. זאת שעה מסוג השעות שקובעות כיצד ייזכר המנהיג לתהילה או לדיראון לדורי דורות. ומה שאתה, נתניהו, צריך עכשיו לעשות, זה קודם כל לזמן אליך את שר הביטחון.
ולומר לו, אני ראש הממשלה, כל האחריות על כתפיי, ואני מורה לך לשטח את עזה. לשטח את עזה. אתה מבצע או שאתה לא מבצע? כן, מצוין. לא, נחליף אותך, הכל בסדר, תודה רבה על שירותיך. ומשם להמשיך לרמטכ"ל. כן, משטח את עזה, מוחק את עזה, לא מוחק, תודה רבה, יש לנו, אתה יודע את מי תביא? תביא את אופק בוכריס שיהיה רמטכ"ל. תביא את עופר וינטר שיהיה רמטכ"ל. ואז תקרא למפקד חיל האוויר. אותו סיפור, כן? מצוין, לא החוצה. ותשחרר את כל התפוחים הרקובים שיסרבו. עכשיו, תודיע להם עכשיו, אתם יכולים בכבוד, בלי לאבד את הדרגה שלכם ואת הפנסיה שלכם, בלי כלום, לצעוד החוצה. אתה חייב עכשיו להיפטר מכל התפוחים הרקובים בארגז. 300 המלקקים, זה מה שאתה צריך. הבעיה שלנו מול חמאס היא לא כמותית. וגם לא מול החיזבאללה. מה שניצח אותנו זה לא ה-F-15 של האויב, ולא האוגדות שריון של האויב. מה שניצח אותנו זה הצדק שהופקד כולו בידיו. שאנחנו נתנו בידיו כשהפכנו באוסלו את עצמנו לכובשים בארצנו, ולקולוניאליסטים בארצנו, ולאורחים לא רצויים בארצנו, והפקדנו את כל הצדק בידם. אנחנו צריכים מהר להחזיר את זה לידינו. מי שהערכים שלו, הרחמניים שלו, הנוצריים שלו, לא מאפשרים לו עכשיו להגן על עמו ולעשות מה שצריך, שילך הביתה עכשיו. תשאירו אותי עם 300... מר פייגלין, אנחנו חייבים כאן לסיים. הדברים מאוד מאוד חשובים, הדברים נשמעו חשובים מאוד, ובעצם הייתי אומר, הקריאה שלך לנתניהו, תהיה צ'רצ'יל, אל תהיה צ'מברלין, אני חושב שזה דבר שאולי אנשים יבינו אותו היטב. באמת אנחנו, אם יורשה לי בנימה אישית, אני מצטרף בכל לב לקריאה שלך, אני לא מעלה בדעתי, שהוא בכלל מעלה בדעתו לא לעשות פה מלחמה טוטלית בעזה. ימים יגידו, בואו נקווה לראות אותו עושה את מה שצריך לעשות. תודה רבה לך, מר פייגלין. תרשה לי בכל זאת, כן, לסיום, בהכירי את נתניהו, זה בדיוק מה שהוא מתכנן. ומה שאמרתי עכשיו, צריך לבוא מהרבה גרונות, כדי שהוא ישנה את דרכו ב-180 מעלות. זה אותו נתניהו שלחץ את היד לערפאת, זה אותו נתניהו של נאום בר אילן, זה אותו נתניהו של צוק איתן, זה אותו נתניהו שמה שמעסיק אותו עכשיו, זה איך הוא יוצא מזה, ולא איך הוא מנצח את זה. אני מאוד מקווה... ואני וכולנו חייבים להבהיר, אתה עוד צ'רצ'יל, עוד צ'מברליין, ואין לך דקה אחת להמתין. כל רגע זה שפיכות דמים של עם ישראל. אין לך דקה אחת להמתין. תודה רבה, מר פייגלין, תודה רבה לך.